יודעים, המשפחה זה המקום הכי חשוב. שאמא שלי קראה את הספר הזה, אז הייתי הכי... יותר חשוב לי היה מהרבה מקומות אחרים שכתבו עליו, כי אם היא תריב איתי על הספר, תגיד, מה כתבת על המשפחה? אתה אומר, אני גמור, יותר חשוב. והיה לי, כשהיא קראה את הספר, אני ישבתי כזה בצד, הסתכלתי, אמרתי, וואי, מה תגיד על שיר הזה? מה תגיד על אבא שלי? מה תגיד עליה? אבל זה עבר, והיא הכלה לי הצלחה, היא לא נמצאת פה, היא נסעה לחול. כשאני מוציא ספר, היא נמצאת לחול, אז... מעניין אם מישהו אי פעם יקרא את הביוגרפיה ביחסית לספר הזה, יבין מה קורה. זה פורסם לראשונה בכפר כתב עד דקה, שהם הכי אהבו את השיר וגם אהבתי את העריכה שלהם, השארתי אותה. בועז יניב, רוני הירש ורן צלקוב, אבי. אבי לבוש בכישלון. אדומה צומחת מבשרו של אבי. הפריחה מעל קברו אומרת לי שהוא כבר לא אדמה. אני נוגע בו ואיני שבע. כשאבא מת, התחלקו המשפחות לשניים. אחת רצתה ראש ללא שיער ובית ללא בית, והשנייה רצתה דף ללא עת ועתיד ללא עבר. כתבתי את מה שלא עכשיו ומיררתי קדיש על הייצור שנולד. 3. מנסה להשאיר לי זכרות ברחם אבי. בהדרו נעדרתי אדמה תומה של שערות נפש, חורשת יבשות שנחרטה. הביציות שלו תמיד חסרו עם האדמת. במחזור הלא פוסק של שירתו הוא בנה משפחה מגרעיני אבטיח מלוכים מלגו. הביציות שלו חיסרו עם האדמת. במחזור הלא פוסק של, של שירותו הוא בנה משפחת גרעיני אבטיח מלוכים מלגו. מפרס נפקדותי נוכח ברוח הננשפת מתוך זוגות עיניו אשר משיטות קמח בים ללא תורה.